האדמו"רים הקדושים, השם צילך על יד ימיניך. השם זה כמו הצל של האדם. איך שהאדם נוהג למטה, כך נוהגים אותו משמיים. כשהיד שלך סגורה, מה רואים בצל? יד סגורה. כשהיד שלך פתוחה, מה רואים בצל? יד פתוחה. תפתח את ידך, תעזור לנזקקים, לנצרכים, לתורה, לבית כנסת. כשהיד שלך פתוחה, יפתחו לך מלמעלה. אם היד סגורה פה, היא גם סגורה למעלה. החסדים כאן מעוררים חסדים עליונים. ככל שתפתח את ידך, אתה רק תהנה מזה ותושפע שפע רב. שימו לב, דבר מעניין, דבר נפלא. הפסוק אומר, הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. יש כאלה שמבקשים מהם צדקה, מה הם נותנים? זרעים, ככה בקמצנות. ולא רק זה, בדמעות. מה נתנו וחבל שנתנו, גם נותנים זרעים וגם בוכים על מה שנתנו. ויש כאלה ברינה, בשמחה נותנים, יקצורו, לא זרעים, אלומות, קוצרים קצירה ונותנים בשפע רב. מה קורה בסוף? הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרה. בזמן שמקבלים שכר על המצוות, אותו אחד שנתן זרעים, נושא משך הזרה, הלוך ילך ובכו, למה? למה נתתי רק קצת? למה לא נתתי יותר? אבל בו יבוא ברינה, נושא אלומותיו. זה שנתן אלומות, זה שנתן ברינה יקצורו, אז הוא יבוא ברינה כשיקבל את השכר הנצחי. הכל, העולם הזה זה עולם של עשייה. כמה שתיתן פה, תקבל שם. בו יבוא ברינה, נושא אלומותיו.